באר שבע. יש נחל. אחת הרכבת של באר שבע הייתה זכר איזה יופי. אחרי שעוברים את הרכבת הטורקית התחת רכבת מגיעים פה בבניינים להמשך איפה שהייתה המסילה, ויש פה את השרידים של מגדל המים של תחת הרכבת. זה היה מגל המים של תחנת הרכבת, פה גילו את המים של הקטרים.